שלום מסנה. שלום רותי. הכותרת לרעיון הזה היא מאוד דרמטית, ליצור או למות. אבל אני מאמינה שתקשיבו לאיסנה, אתם תבינו למה הכותרת הזו משקפת את המציאות. כי איסנה, שהיא חברה שלי גם, גילוי נאות, היא אומנית רב-תחומית. היא יוצרת תערוכות, היא בוגרת בצלאל, היא למדה תרפיה ואומנות, כן, במדרשה, והיא מלמדת ציור במשך 36 שנה. אבל מתחילת דרכה היא ראתה את הפן התרפויטי שקיים באומנות. היא מלווה את תהליך היצירה תוך שימוש ושימת דגש על הטכניקה. איסנה הציגה בתערוכות בארץ ובעולם, באחת מהן אפילו היינו ביחד בפינלנד, במלינה בפינלנד, היינו נציגות של ארגון האומנים בהרצליה. איסנה היא אימא לשני בנים מקסימים, תום ואלון, והיא בת מסורה לאם שאיבדה את הראייה. איסנה היא אלמנה, והכרתי אותה בשנת 2007 כשעברנו לגור בהרצליה. באותה שנה איסנה עצרה בהתנדבות תערוכה ליום האישה, אבל במקום, כמו רוב האוצרים, לבקש רק שאני אשלח כמה תמונות ושהיא תבחר, היא פשוט הגיעה אליי הביתה. הכירה אותי, רצתה להכיר את המשפחה שלי, את האומנות שלי, את המקורות שלי, ופשוט הפכה לחברה ולא רק לאוצרת. ומאז אני בעצם מציירת אצלה בסטודיו. ואני רוצה קצת לספר על האווירה בסטודיו. קודם כל, האנרגיה בסטודיו היא כל כך נעימה, תמיד יש מוזיקה משגעת. איסנה לא מורה שמבקרת ואומרת, צריך ככה, לא צריך ככה, ותעשי פה ותעשי שם. היא זורמת תוך מקצועיות ומפתחת את השפה האישית של כל אומן. מאחוריי למשל רואים את אחת התמונות שהיא פשוט שפה אישית שלי, שפיתחתי בעזרתה של איסנה. אבל ככה יש גם ציירים אחרים, ציירת סוריאליסטית, יש צייר מאוד אקספרסיבי, כל צייר היא עוזרת לו לפתח את השפה שלו. איסנה היא מאוד נדיבה, היא אוהבת להתנדב. אחרי ה7 באוקטובר למשל, ביוזמה משותפת עם אורלי רזניק, היא פתחה את הלב ואת הסטודיו שלה למפונים מקיבוץ מפלסים. אין לי מילים לתאר את הכרת התודה שלהם, את האי הזה של השקט שהיא יצרה עבורם. אי של שקט וצבע ומנוחה בתוך הים הזה הכאוטי, בתוך העולם הכאוטי הזה של המלחמה. ואז אגב מלחמה, ליצור או למות, איסנה? רותי, קודם כל תודה רבה על ההקדמה. וואו, את יודעת, אני מרגישה שאני יכולה ללכת הביתה. זה היה כל כך ממצה, אמרת הכל. כן, נתתי שם כל כך דרמטי, כי למעשה חוויה שטלטלה אותי, המוות של חבר מהתיכון, אייל גרמן, נהרג כשהוא היה בשירות צבאי בתרגיל בגבעתי, והמוות שלו למעשה שינה את החיים שלי. נכנסתי לתקופה מאוד קשה. זה דיכאון שבעצם מוביל להבנה אינטואיטיבית, שבעצם באומנות יש גם את האפשרות בשבילי למצוא ריפוי לנפש, ובאותה תקופה במקום ללכת ללמוד רפואה, אני מוצאת את עצמי הולכת ללמוד כאילו אומנות בבצלאל, ורציתי לספר על העבודות שעשיתי עליו. העבודות הכי משמעותיות היו שנה א', עשיתי עבודה שמשתמשת בפנטזיה של פיזיקה קוונטית, ציירתי אותו בשני ציורים וטקסט שבו אני מדמיינת שביקום מקביל הוא בעצם ממשיך לחיות ומנגן סונטה של בטהובן,
עבודה נוספת שעשיתי בשנה ב' הייתה עם מיצב פיסולים מאוד גדול, שקיבלתי עליו פרס הצטיינות. זה היה עם תחושה מאוד מעניינת כזאת, מאוד קשה של מוזולאום. בעצם יצרתי רהיטים שהם היו סוג של חלל נגטיבי של הגוף שלו. היה שם צג של מחשב ששוב ביטא את הצד הטרנסצנדנטלי, איזושהי פנטזיה שיש איזושהי אפשרות להגיע לעולם אחר, לעולם של רוחות, לעולם של נשמות. ובעצם אפשר להגיד שכבר בגיל הזה הייתי מאוד מאוד מחוברת לכל מיני שאלות רוחניות על חיים ומוות, ומשם האפשרות הזאת, האפשרות של האומנות כריפוי, התחזקה אצלי, וגם התחלתי להרגיש שאני יכולה להציע את ההצעה הזאת, לתת את הכיוון הזה גם לאנשים אחרים דרך האומנות שלהם. את דיברת על מלחמה, אמנם בעבר, אבל בתקופה הזו אנחנו גם מתמודדים עם מלחמה, לא מלחמה אפילו, אלא מלחמות, אובדן. איך זה בא לידי ביטוי ביצירה שלך? את יכולה להרחיב קצת? קודם כל מה שקרה בשביעי באוקטובר היה כמובן מזעזע ומטלטל עבור כולם, אבל היה איזשהו דימוי שתפס אותי בצורה מאוד חזקה. הצילום של שני לוק על משאית, פשוט לא עזב אותי, ותקופה קצרה אחר כך יצרתי פסל שבו היא נראית רוקדת על כמו כאילו רוקדת, מתרוממת כלפי מעלה על הרס הזאת, היא באוויר אבל היא מתרוממת, והיה לי מאוד חשוב לקחת את העבודה הזאת שהיא עשויה מחמר, ועם הרסת את זה מאוד פגיע, ולייצר אותה בעצם ביציקה בברונזה, כדי לקבל כדי שהעבודה תהיה לפחות יותר חזקה וכביכול נצחית, כן, שהיא לא תהיה שבירה כמו עבודות אחרות שאני עושה שהן יותר זמניות. הנושא הזה של העיסוק במלחמה הוא מעסיק אותי בעצם מתחילת דרכי, אולי בגלל שהמשפחה משפחה של ניצולי שואה, גדלתי עם סיפורי שואה, והפחד ממלחמת העולם שלישית, שואה אקולוגית, שואה גרעינית, מלווה אותי ונוכח בעבודות שלי בעצם משנה א', ולא ידעתי איך לייצג את זה. אז בעצם באמנות שלי זה נראה כנגטיב, זאת אומרת אני צילמתי בעבר בפילים שקופיות, הדפסתי בנגטיב וציירתי מתוך הדפסות נגטיביות, והיו כמה סדרות של עבודות, אני לא אכנס לזה עכשיו. עכשיו אני עובדת על סדרה חדשה שמתעסקת בקורבנות. ומה? מתעסקת בקורבנות? קורבנות, כן. אוקיי. אני מכירה את היצירה שלך כי אני מציירת אצלך בסטודיו. את בעצם בוגרת של אקדמיה אוונגרדית, של בצלאל, אבל יש לך כישרון ריאליסטי יוצא דופן, באמת משהו מיוחד. איך הפער הזה, איך זה השפיע עלייך כמורה לאומנות? אני מרגישה שהייעוד שלי הוא קודם כל להביא את האומנות לאנשים אחרים, ללמד ציור או פיסול, זה לא משנה, אומנות באופן כללי, ויש את השילוב הזה של שילוב של הדברים. מצד אחד אני מרגישה שהיכולת, הרצון להתבונן בדברים, הרצון הזה נולד כשהייתי ילדה קטנה ועולה חדשה מליטה ולא הבנתי את השפה ולא הבנתי את המציאות, אז ההתבוננות בדברים, ההתבוננות באובייקטים, התבוננות בפנים של אנשים, זה מה שעזר לי בעצם להבין את המציאות, ושם נולד החלק הזה של הציירת הריאליסטית. מצד שני, החיבור לאינסטליישנים, למיצבים, פיסוליים, היה מאוד מאוד חזק. כבר בשנה א' בצלאל התחלתי ליצור מיצבים פיסוליים, ולמעשה אפשר להגיד שבתור אומנית עכשווית אני חולשת על כמה מדיומים, כל המדיומים מדברים את הדבר הכי עמוק שאני רוצה לבטא, זה קודם כל לבטא את עצמי, את הרעיונות שלי,
את החיפוש אחרי שאלות של זהות, הגדרה עצמית, האינטרוספקציה שמאפשרת האומנות נותנת לי לראות גם כן לאן אני צריכה להמשיך ללכת, יש בהם גם פן נבואי, כל החלק הזה מרתק, אפשר לדבר על זה המון, אבל אני מרגישה שבאמת בסטודיו כמורה לציור יש לי זכות גדולה לתת את כל האפשרות הזאת, את מגוון אפשרויות ביטוי לאנשים שבאים ליצור אצלי, וגאה במיוחד על ההצלחה שלי עם צעירים שבאים להכין תיק עבודות. בינתיים יש לי 100% הצלחה, עוד לא היה אחד שלא התקבל ללימודים, ואני מלמדת כבר 36 שנה, וזה באמת, אני מרגישה שזה איזושהי מין כמו מתנה מיוחדת, שזה פשוט קורה שוב ושוב. הנה עכשיו התקבלה אני ללימודי אומנות בבצלאל, ושנים קודמות היו כמובן גם תקשורת חזותית ועיצוב תעשייתי, אדריכלות, הכל, כי אני עוזרת לאנשים באמת להיכנס למקומות עמוקים וליצור מתוך מקום מאוד מאוד עמוק ולחפש את המדיה האישית, את השפה האישית שלהם. את למדת גם ציור אצל צייר פחות ידוע, אני חושבת, או שיוסף לוגן, או שאני לא וואו, זוכרת נכון, נכון. כן, סיפרתי לך שבעצם כשהייתי קטנה איזשהו מודל של סטודיו פתוח היה אצל איש מיוחד שקראו לו יוסף לובן. הוא היה צייר שצייר ציורים אבסטרקטיים בפסטל יבש, והוא לא כפה את דעתו או את הטכניקות שלו על אף אחד, הוא היה פשוט מאפשר, נתן סביבה שקטה, נעימה, רגועה, ואת הדבר הזה אני גם כן, אני חושבת שלקחתי ממנו ואני מעבירה הלאה, בעיקר סטודיו שהוא עשיר בחומרים, מגוון מאוד, וחשוב לי שמי שמגיע, מגיע למקום שהוא לא ביקורתי, ומאוד מאפשר, פשוט ליצור. זהו, שם הדברים מתחילים. אני חושבת שהחוויה הכי עמוקה נוצרת בחוויה של המפגש האישי שלנו, בעצמנו, כיוצרים עם המדיה. זה פחות הדברים שנלמדים. יש לי את הכלים, אבל פחות חשוב לי ללמד ממש, אלא יותר לאפשר. אז תספרי עוד קצת על הסטודיו שלך. אני זוכה לצייר בו מדי שבוע כמעט, בואי נגיד 20 שנה. וואי, כמה וואו. שנים עברו. ואני יודעת שיש כאלה שוותיקות אפילו יותר ממני. מתי פתחת את הסטודיו? אז וואו, אז 2003 פתחתי את הסטודיו במדינת היהודים. זו הייתה תקופה מלאת התרגשות, כי הצגתי תערוכה של, קראתי לה צעצועים רכים, בגלריה, אצל האוצרת הייתה ורדה גנוסר, משכן האומנים, והרבה פעמים זה קורה לי שהעבודות שלי מצונזרות באופן חלקי. זאת חלק מהעבודות אי אפשר היה להציג בחלל ציבורי, כי הן היו פרובוקטיביות מאוד. אז כדי לפתור את הבעיה הזו, אז הייתה פתיחה רשמית במשכן האומנים, ואחר כך אפטר פארטי, המשך האירוע היה אצלי בסטודיו, בפתיחה היו שני אומני מיצג, עם מיצג מאוד מאוד אירוטי ומוזיקה מדהימה, והם שמו ליפסטיק, הורידו את השמלות האדומות שלהם, והם השאירו חותמות אדומות של שפתיים עליי בהתחלה, ואחרי זה על שאר המבקרים. אני מספרת את הסיפור הזה כי אני חושבת שבאמת העניין של היצר, האנרגיה המינית, הוא מאוד מאוד חשוב לאנשים שיוצרים בכלל. כמובן האנרגיה הזאת היא מאפשרת את היצירה, ואני מרגישה שההשראה של האירוע פתיחה של הסטודיו משפיע על הסטודיו עד היום זה האנרגיה של חיים, אנרגיה של יצירה, יצריות, כל זה נמצא שם ויש מקום להכל, וזה מאוד מרים את המקום. אגב, יצר ויצירה, הצ'קרה השנייה בגוף, יש לנו 7 צ'קרות, אז הצ'קרה השנייה, שהיא בצבע כתום, נקראת הצ'קרה של היצר והיצירה, כי בלי יצריות אין יצירתיות, ולהפך גם. אנחנו חייבים את התאווה הזו לחיים, זה לא רק המיניות. והתאווה הזו, היצריות הזו, קיימת אצלך באמת גם ביצירות שלך, וגם איך שאת יוצרת את האווירה בסטודיו, שכולנו עם עיניים נוצצות שאנחנו יוצרות, ואנחנו כמו משפחה, ואנחנו מפרגנות אחת לשנייה. באמת זכינו
ליצור בצורה יצירתית גם. תודה רותי. אז אגב יצירה ויצריות, אז איזה יצירה, איך אני אגדיר את זה? מה היצירה בעצם שאת הכי גאה בה? אז אני חושבת שהפסל, שני הפסלים, אישה עם תינוק וגבר ישן עם כלב, היו פסלים כשאני מסתכלת עליהם אני ככה קצת לא מאמינה שעשיתי אותם. זה היה מאוד, מבחינתי מאוד אמביציוזי. פסלים בגודל של יותר מגודל אדם, מאוד ריאליסטיים, והם עשויים מפלסטלינה. הפסל גבר ישן עם כלב הוצג באל-חריזי ובגלריה שם, ולמעשה זה היה מדהים לראות את זה, כי זה פסל עצום בגודל של 2.20 מטר, שנמצא בתוך חדר קטן, ומי שנכנס לתוך החדר ככה די התפלא לראות גבר ישן כאור מכוסה בסדין לבן ולידו כלב. זה נראה ממש אמיתי. מי שדגמן לי בשביל הפסל זה היה בעלי היה השראה ליצירה הזאתי, ובאופן מוזר את הפסל השני שעשיתי דגמנה לי חברה שלי ליאורה. באותה תקופה היא בכלל עוד לא חשבה להביא ילד לעולם, ופיסלתי אותה עם תינוק על הידיים, וזה ככה היה קשור גם כן לזיכרונות של סבתא שלי מהשואה, עניין של להימלט, אישה עם תינוק על הידיים שנמלטת. והדבר המוזר שקרה זה שבאמת אחרי כמה זמן שני הדברים הפכו למציאות. זאת אומרת, בעלי בפסל הזה נראה כמו מישהו, זה נראה כמו סרקופג, וזה מוזר שבעצם הוא מצא את מותו בתאונת דרכים, ובאותו יום חברה הביאה ילד לעולם. והמשמעות הנבואית של פיסול עבורי היא, אני עדיין ככה צריכה לחשוב על זה, אני לא יודעת איך להבין את זה עד הסוף, אבל זה חוויה מאוד מיוחדת בשבילי לפסל. יש לזה המון עומק, המון משמעות, ופסלים מהסוג הזה הם פסלים שהם זמניים, כי זה עשוי מפלסטלינה, למרות הגודל העצום הציפוי פלסטלינה, ולמעשה האורך החיים של זה הוא זמני. זו יצירה שלא יכולה להישאר יותר היא החזיקה 3 שנים, והתחושה הזאת של הכליה הייתה סוג של מטאפורה לשבריריות של החיים בכלל, על כמה שגם כן אנחנו זמניים והכל שברירי ולא צריך לקחת שום דבר כדבר ברור מאליו. את כל כך רוחנית, והמיסטיות היא חלק מהאישיות שלך. תספרי עוד קצת אולי. על יש, זה פשוט כל פעם מרגש אותי מחדש לראות גם באמנות של אנשים אחרים, שלפעמים יוצרים איזושהי יצירה והיא פשוט מביאה ריפוי, מביאה נחמה לנפש, ואחר כך מובילה תהליכים משמעותיים מאוד בחיים עצמם. ואני רואה את זה גם אצלי וגם אצל היוצרים שבאים ליצור אצלי. ומה שמרגש אותי זה בעצם שמגיל צעיר האירוע הקשה שקרה לאייל גרמן נתן לי את הכיוון הזה, כיוון אותי למקום הזה. לא כאילו הייעוד שלי כמורה לציור נמצא כבר בגיל מאוד צעיר, ועד היום אני מרגישה שזו באמת המתת, הדבר המשמעותי ביותר שאני יכולה לתת לאחרים. וזה בעצם היה לי חשוב להעביר את המסר הזה, זאת אומרת שההזמנה קיימת, ההזמנה פתוחה, ואני מקווה שעוד אנשים ירצו לבוא ולהתנסות בחוויה הזו.
במיוחד כי באמת אני פחות עסוקה בטכניקות, אני פתוחה לכל הטכניקות, זה יכול להיות באמת גם ציור ריאליסטי או נטורליסטי, ויש לי ציירת שעושה ציורים סוריאליסטיים ואנשים שמציגים במוזיאונים בארץ ובחו"ל. פחות שאלות של מדיה מעסיקות אותי, יותר חשוב לי שאנשים ימצאו את השפה האישית שלהם וימצאו את הדרך שלהם לבטא את עצמם, את השפה האותנטית של עצמם. אז משהו בגמישות שלי, בגלל שאני בין תחומית בשפה האמנותית שלי, אז אני לא מגבילה את האנשים שמגיעים ליצור אצלי לטכניקה מסוימת, אלא אני עוזרת להם לגלות את עצמם. אז זו גם חוויה מאוד יצירתית בשבילי, כי אני עדיין מתרגשת ומתפעלת וסקרנית בכל מפגש עם בן אדם שמגיע אליי, כי זה כל פעם מגלים משהו חדש. אין חזרה על אותם תרגילים, על אותה מסורת, אלא באמת היצירתיות היא אינסופית. אגב, טכניקות, את גם פסלת מדהימה, ואת סיפרת על הפסל הנפלא הזה מפלסטלינה, שאני זוכרת שהוא עמד הרבה שנים עד שהוא התכלה לגמרי כמעט. הוא עמד בסטודיו, הוא מחוץ לסטודיו, לא היה מקום אפילו. ואת גם ציירת מחוננת, את מעדיפה את אחת הדרכים ליצור, או שאותו דבר מרגיש לך? אני מרגישה, זה באמת שאלה מעניינת. אני לימדתי פיסול, לימדתי גם ציור. יכול להיות שאני יותר פסלת מציירת, כי בכל זאת הפיסול הגיע למוזיאון עין חרוד ומשכן האומנים, כאילו היה גם כן בית האומנים בתל אביב. אני חושבת שהפיסול שלי גם, מוזיאון ארץ ישראל הצגתי אינסטליישן פיסולי, אני חושבת שהפיסול איכשהו יותר מיוחד, הוא יותר מיוחד בגלל היכולת הפיגורטיבית וגם בגלל האינסטליישנים. אני בחרתי אבל את הסטודיו לקחת לכיוון של הוראת ציור, כי יש משהו במדיה הזאת שהוא נותן לי יותר קלות, יותר קלות בטכניקות. זאת אומרת, כשעובדים בפיסול, אז לפעמים יש מפח נפש, כשתבנית לא נפתחת, או כשעבודה מחמר מתפוצצת בתנור, והמצבים האלה אני יכולה להתמודד איתם כשאני מתמודדת עם זה, אבל אני לא, קשה מאוד להתמודד עם עוגמת נפש של בן אדם שמגיע ליצור אצלי. אז אני, בציור זה נהדר, תמיד אפשר לעשות עוד שכבה, תמיד אפשר להגיד אוקיי, לא נורא, אז כאילו אוקיי, אז נמשיך עוד קצת, נחפש עוד קצת, אנחנו נרגיש כבר מתי היצירה הסתיימה, אבל תמיד אפשר, הרבה יותר קל לשנות, לתקן. זה לא, אין את הדרמה הגדולה של ההתפוצצות בתנור או תבנית שלא נפתחת או משהו קשה כזה. אז אני אוהבת את הציור, את ההוראה אני מעדיפה להשאיר לציור. כמו שאני מכירה אותך, איסנה, את לא ממש אשת שיווק. שיווק זה לא הצד החזק שלך, אבל בכל זאת, מי שרוצה להגיע אלייך, אני בטוחה שהוא ימצא את הפרטים שלך בתחתית העמוד או הפודקאסט הזה, אבל היית רוצה להעביר איזשהו מסר לסיכום, כי זאת ההזדמנות לשמוע ממך מה היית רוצה שיקרה בשנה הקרובה, אבל אני מבקשת מסר אישי, כי בכללי כולנו רוצים אותם הדברים שבראשם כמובן לראות את כל החטופים בבית, ושהמלחמות ייגמרו וכולי, אבל אישית, מה היית מאחלת לעצמך, או מה היית רוצה שיקרה בשנה הקרובה? אז קודם כל הדבר שאני הכי מבקשת כמובן זה שיהיה כאן איזשהו, תהיה אווירה יותר רגועה ושקטה לכולם, אבל עד שזה קורה, עד שמשחררים את החטופים, או שעד שבאמת
התקופה הזאת היא מגיעה לקיצה. אני מרגישה שהרבה אנשים זקוקים לתמיכה, לסיוע, לעזרה, וזאת הסיבה שרציתי לעשות להשתלב בשרשרת של הרעיונות האלה, כדי להעביר את המסר למי שצריך, שפשוט אם יש מקום של קושי, של מצוקה, של טראומה, כמובן, הרבה אנשים איבדו את יקיריהם, ויש אנשים שמתמודדים עם מצבים נפשיים שהם מרגישים שהם לא יכולים לצאת מהם. אז אני מציעה את הסטודיו כמקום שבו יש אפשרות ליצור יצירות שהן שונות בעצם מתהליך של תרפיה באומנות כפי שלמדתי במדרשה. כשטיפלתי באומנות הדגש היה באמת יותר על האינטראקציה ועל הביטוי הרגשי. במה שאני עושה בסטודיו יש גם כן משמעות מאוד גדולה לתוצר האומנותי במקביל לחוויה התרפויטית. אז בתור אומנית בוגרת בצלאל ומטפלת באומנות, זה המקום שאני יכולה להציע לאנשים שמגיעים לצייר אצלי בסטודיו. תודה רבה. היה מעניין ומוזר לדבר איתך דרך הזום ולא בסטודיו. מאוד מוזר. ותודה רבה, תודה רבה יעל על התוכנית שלך, ורותי תודה רבה על הרעיון. אני ממש הייתי צריכה, לא יודעת, אין מילים, מעריכה מאוד את ההיכרות בינינו ואת החברות שלנו, וזה סוג של מתנה אמיתית.